מזרחי, תן טוב לשועה. פריידי מגיע לכדור וגם מיישר. עכשיו תורו של שועה, הוא צריך למסור, הוא מנסה לבעוט. שועה מסור, אנחנו נראה את זה עכשיו בלוק החוזר. יכל גם כאן להסתובב אל השער. הנה עכשיו המסירה סוגר את האגף כמו שצריך. עכשיו בתוך הרחבה, בואו נראה את הניסיון ברגל שמאל, וירידה טובה מאוד של סילבה. לא הייתה מספיק עוצמה בביתה של פרדי ורגס. הנה הבחור הזה, פעולה טובה של ורגס, הוא נכנס לרגל שמאל שלו, עושה עוד הטיה לדהן, בועט לא מספיק חזק, סילבה במקום. התרגיל, פתיחת הרגליים, הוא מציג גם כדור. יש כאן עבירה עם כרטיס צהוב. רציתי להגיד את זה לפני, אבל שפריידר וג'ו שמים גב. שועה בעמדה טובה בתוך הרחבה. שועה מנסה לעשות את הסיבוב, וכדור עונשין מ-11 מטרים. ירדן שועה בדקה 46 יכול לכבוש את השער השני שלו לעונה הזו. 1-0 לבית"ר ירושלים, דקה וחצי בתוך תוספת הזמן. כדור עונשין מ-11 מטרים, ובית"ר עולה על לוח התוצאות. ניגש יפה ברגל ימין, לא מתרגש. כדור שאי אפשר לעצור. 1-0 לבית"ר. ירדן שועה עושה את המהלך הזה, מפקיע את השער מהנקודה בצורה יוצאת מן הכלל, בעיטה חדה על הרשת העליונה. יופי של בעיטת פנדל מבחינת ירדן שועה. שער חשוב מאוד לבית"ר ירושלים, בתזמון יוצא מן הכלל מבחינתה. ירדן שועה בכדור עונשין מ-11 מטרים. טוב, ירדן שועה עם הכדור החופשי. הנה הבעיטה שלו מעל השער. לבעיטה מרחוק. הכדור הזה פוגע בדרך באחד השחקנים, וכמעט מטעה את סילבה ליאור סבליאביץ' עם בעיטה טובה, חזקה. תגובה טובה, שים לב, הוא פוגע שם באחד השחקנים, משנה כיוון. סילבה עומד רחוקה טיפה, גם מגיב בצורה איטית, ובגלל זה הוא מגיע קצת באיחור לכדור. נתת כדור טובה, ועכשיו קוסטה. ורגס עם ההגבהה לפינה הרחוקה, ואזולאי כובש לדעתי. האם הכדור עובר את הקו? כן, עובר את הקו. שער דומה מאוד לשער שהוא כבש בשבוע שעבר. אגב, כמעט באותה דקה, ורנה משיגה את השוויון. המשחק וחוזרים פה בגדול. הרקה לא טובה של דגני, הכדור הולך לצד ימין, ורגס לבד. טימותי לא מספיק לחזור, ואז דגני נמצא עם 6 שחקנים. סילבה מגיב לא טוב, הכדור עובר לו בין הרגליים. מכאן אנחנו לא יכולים לראות אם הכדור עבר. פחות לא... כן, הכדור עבר. שלומי אזולאי יודע להכניס את הרגל בצורה טובה עם הפס, והכדור בפנים. אמרנו, שלומי אזולאי מסוכן, תמיד נמצא במקום הנכון בזמן האחרון, יודע להבקיע, והוא עושה את זה שוב. הקפצת הכדור, שועה! לא מתחבר לכדור, אבל למה הוא לא עצר את הכדור ועשה פעולה טובה? קו ההגנה, תנועה טובה של שועה, אין נבדל, פשוט כל כך לבד. הוא יכול לעשות את זה גם בנגיעה אם הוא פוגש את הכדור טוב, אבל זה קצת ביטה בסיבוב. זה יותר קשה. הרבה יותר קשה, היה לו את הזמן לעצור ולשאול את גד עמוס איפה הוא רוצה את הכדור. 11 דקות בתוך המחצית השנייה. שלומי אזולאי עם כדור הקרן. הנה ההגבהה שלו, כדור בתוך הרחבה ונכנס לרשת!
פשוט יצא לדיון במרפסת ולא ראה את הכדור, ומול שער חסום ריינה כובשת. בית"ר ירושלים נפצע את הריכוז בדקות האחרונות בהגנה. הנה ההגבהה לתוך הרחבה, וסמפה, אם אינני טועה, הוא זה ששם את הכדור ברשת. מיד נראה את זה בהילוך החוזר. כן, הוא זה שנוגע אחרון בכדור וקובע 2-1 לבני ריינה. סילבה גם לא יוצא טוב וגם לא מספיק לחזור בשביל אולי לקחת את הכדור שנעדף לכיוון השער שלו. שני שערים שריינה כובשת, מעלים אותה ליתרון. בית"ר קצת לא בפוקוס בדקות האחרונות. אם יהיה ב-2-0 תראו מה קורה. כן, גם במחזור הראשון של העונה בית"ר ירושלים יצאה לחיפה נגד הפועל חיפה, הוליכה 1-0 מכדור עונשין מ-11 מטרים של שועה, והקפצה לכיוונו של פריידי. פריידי מנסה לעשות את הסיבוב, נותן כדור טוב לקורסיה, עכשיו יכול להגביע. הנה ההקפצה שלו, הגיעה לא מספיק טובה, אבל הצלה מדהימה, אבל לא מצליח לקבל את הכדור ממיכה. עכשיו אזולאי, יש כאן עבירה, סוחט אותה באמת באלגנטיות לואי חילף. ברקוביץ' שם נלחם על הכדור אבל לא מגיע אליו. עכשיו דגני, אשכנזי וירדן שועה. יפה לראות עכשיו, יש כאן עבירה של ירדן שועה והוא יקבל תכניס צהוב, ולצד המעלות הרבות שיש לירדן שועה כשהוא עצבני, ועכשיו שועה רואה שמשחקים אז הוא ייאלץ לקום כי פשוט הוא פחות שחקן, בית"ר פחות שחקן. הנה דור מיכה הכניס את הכדור, והנה ההזדמנות והצלה ענקית, פשוט הצלה ענקית של עמוס. גדל של שועה, והוא צודק, נכון שועה לא מעורב אבל הוא מפריע במהלך הזה, הוא מושך תשומת לב במהלך. ולא ברור לי למה השחקנים של בית"ר שרואים את שועה שוכב לא מוצאים את הכדור, ואז ריינה היו מחזירים להם את הכדור. לא ברור. שועה שוכב שם ברחבה כבר כמעט איזה דקה ואף אחד לא מוציא את הכדור. הכדור של דרך אגב שמיכה הכניס כדור נהדר, מושלם שהגיע לברקוביץ'. ברקוביץ' מחמיץ ממצב וקורץ, אבל זה כבר לא משנה כי באמת זה היה נבדל. 2-1 את בית"ר ירושלים מתחילה להפסד שני העונה, וריינה עם 6 נקודות אחרי 4 משחקים ללא הפסד, פתיחת עונה חלומית.